אוי, נוי, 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 נוי. אוי, נוי, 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 נוי. מה קורה כאן? מה זה כל המעגל? מה זה החולי ששיפצתי כאן? באמת, שאלות מתוקות, לא צדיקים ולא מאושרים. השם ישמור. אוי, נוי, נוי. אוי, נוי, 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 נוי. זה ישיבה נהדרת. תלמידים צדיקים מאושרים, מה זה? מתוקים, מה אתם לומדים? מתמטיקה. מסכת כתובות. לא, מסכת כתובות, כבוד הרב. כתובות? יפה מאוד, יפה מאוד. מוזר מאוד מה שקורה בישיבה הזאת. נורות בכל פינה. תלמידים לומדים גמרא. שמתבשל לי כאן, וזה לא הצ'ון של רביעי. אוי ואבוי. האוצר! תמיד תכנסי לי את כל המורים תכף ומיד.